שלום לכם וברוכים הבאים לערוץ טוב, ברוכים השבים לערוץ טוב. אנחנו מזכירים לכם שאנחנו פה בשבילכם, אבל גם אתם פה באיזשהו מקום בשבילנו. אנחנו הקול שלכם, אנחנו המסרים שלכם, אנחנו מנסים לזקק עבורכם כמה שיותר ממה שקורה כאן מתוך זווית יהודית ואקטואלית, שמרנית, ימנית, לאומית, כל הדברים הללו. כדי שנוכל להמשיך להתקיים אנחנו צריכים אתכם, כי אנחנו לא התאגיד, אין לנו מיליארד שקל שנגבו מהציבור בכפייה, ואין לנו איזה טייקון שעומד מאחורינו. יש לנו את התמיכות שלכם. מתחת להנהגן יש קישור, לחצו עליו ותוכלו לתמוך בנו. עכשיו, לנושא עצמו מה שנקרא, תראו, אנחנו נמצאים במלחמה מתמדת עם האויבים שלנו, ותמיד חשוב לעצור רגע ולנסות להבין אותם לעומק. מי שנכנס למלחמה עם אויב ורוצה לנצח אותו, אבל לא צריך שנייה כדי לחשוב מה מבחינת האויב ייתפס כניצחון, מה מבחינת האויב ייתפס כהפסד, הוא בעצם נלחם על ריק. אז טוב שיש אנשים כמו ירון אלקלעי, האורח שלנו, איש מודיעין לשעבר ומזרחן בהווה ובעבר, אדם שהציף לתודעה הישראלית תובנות מאוד מאוד עמוקות על המנטליות הערבית. אז שלום ירון. שלום, שלום. לפני שניגש לרעיון עצמו, אצלנו כמקובל בערוץ טוב, כמה מילים לנותני חסות. האויב הגדול, השטן מטהרן, ציר הרשע. אנחנו מכירים אותם דרך התקשורת השטחית מהסיסמאות הנבובות. אבל מאחורי כל אלה מסתתרת מעצמה עם היסטוריה מרתקת, תרבות ותפיסת עולם שאף אחד לא טרח ללמד אתכם. ערוץ טוב גאה מאוד להציג את סודות איראן, קורס מרתק ומעמיק עם טובי המומחים בישראל. 12 פרקים מאלפים בהנחיית אלעזר שטרום, עם אליהו יוסיאן, פרופסור דוד פסיג, דוקטור תמר אילם והפרופסור מאיר ליטבק ואחרים. לרכישה עכשיו בקישור כאן מתחת לנגן. אז ירון, אם אתה צריך לסמן את המשפט האחד או את הכותרת האחת שכל ישראלי שרוצה להבין איפה הוא חי צריך לדעת, מה זה יהיה? המשפט האחד הוא בעצם הדוגמה של אירופה היום. בעקבות מלחמת חרבות ברזל, בעצם התחילו תהליכים מאוד מאוד מסיביים באירופה ובעולם, אבל אם נתרכז באירופה, גם בגלל הבחירות שהתקיימו שם עכשיו לפרלמנט של האיחוד האירופי המשותף, אז אנחנו בעצם בחלקו האחרון של התהליך, שנקרא לו של השתלטות האסלאם על אירופה. זאת אומרת, זאת כוונה שלא מסתירים אותה המנהיגים המוסלמים שיושבים היום באירופה. ובעצם התהליך הזה התחיל פחות או יותר בסוף שנות ה-80, תחילת שנות ה-90, כשבעצם מועצת השורא בסעודיה קיבלה בעצם החלטה אסטרטגית. החלטה אסטרטגית שלה שנבעה גם בעקבות הסכמי אוסלו. ההחלטה הזאת נבעה מהפניית המשאבים, מתמיכה במלחמה של העולם הערבי, תמיכה כלכלית במלחמה של העולם הערבי נגד ישראל, למאבק דתי של מימוש אחת המצוות החיצוניות באסלאם, שזה יישוב האסלאם על כל אדמת העולם. הדקויות האלה הן מאוד חשובות. האסלאם איננה דת מיסיונרית. המטרה שלה כמצוות הנביא היא ליישב את העולם כולו. מעצם היותה הדת האחרונה, המונותאיסטית האחרונה שירדה על העולם, אז ליישב את העולם כולו, שכל אדמת העולם כולה תהיה תחת ריבונות מוסלמית. כן. יש לזה חוקים דתיים שקבע האסלאם, שהמעניינים אותנו ביותר הם מה היחס לתושבים למשל. אז היחס הוא מאוד מעניין. בני הדתות המונותאיסטיות יוכלו לחיות על אדמה בריבונות מוסלמית בתנאי אחד. דמי חסות, דימי. לא, ג'יזיה. ג'יזיה. דימי זה ההגדרה של האנשים. נכון, בדיוק. וג'יזיה זה אנשים משלמים. כן. תשלום דמי חסות לשליט, ובכך שהם משלמים דמי חסות לשליט, הם מכירים בריבונותו על האדמה, והם יכולים להמשיך ולחיות כבני הדת המונותאיסטית, בני הדתות המונותאיסטיות, יהודים ונוצרים, על האדמה האסלאמית ולקיים את המנהגים שלהם בצורה חופשית. הפגאנים, זה יכולים להיות בודהיסטים, דינם אחד, וזה מוות. בעצם התהליך הזה הוא התחיל עוד בימים של מוחמד עם התפשטות האסלאם שהגיע לשיאו בתחילת המאה השמינית,
כאשר הם השתלטו על כל אנדלוסיה. אנדלוסיה, האזור של ספרד. שאגב, ככה בהערת מסגרת כזאת, זה היעד המרכזי שלהם היום, להחזיר עטרה ליושנה. והולך להם לא רע, צריך לומר, עם המגמות הפוליטיות שאנחנו רואים בספרד באופן ספציפי. כן, זה הולך להם לגמרי לא רע, אבל זה הולך להם לא רע לא רק בספרד. ספרד היא יחסית מדינה עם אחוז מוסלמי יחסית מאוד נמוך, משהו כמו 5%. אם אנחנו, ואני מדבר על מספרים רשמיים, זאת אומרת אזרחים שרשומים. אזרחים או תושבים, להבדיל ממהגרים לא חוקיים ששרתו בסירה ממרוקו. שאנחנו יכולים להעלות את זה ב-50% בערך. אז איפה זה התחיל בעצם? השינוי המגמה האסטרטגי הזה של סעודיה העביר בעצם את התמיכה מהמלחמה בישראל להתפשטות האסלאם בעולם. והם בנו מערכת ארגונית יוצאת מן הכלל. יוצאת מן הכלל. המערכת הזאת, הבסיס שלה היה ארגוני צדקה, שקיבלו מגות של כסף. אנחנו מדברים על סכומים אדירים. מה עשו בכסף הזה? בכסף הזה בעצם העבירו אוכלוסייה, עשו היג'רה. כמו שהנביא עשה ממכה למדינה, עשו היג'רה ממרוקו, מאלג'יריה, ממצרים, מירדן, מסוריה וכולי, לאדמה לא מוסלמית. זה בעצם לכל העולם. ההגירה הזאת הייתה מאורגנת עד ידי כך שפלוני עם משפחה, עם 2 נשותיו, 14 ילדיו, קיבל הצעה כזאת, בוא תעבור לגור במרסיי, מאלג'יריה. הייתה לו מכולת באלג'יריה. הוא עבר למכולת במרסיי, הוא קיבל דיור, הוא קיבל עבודה, וכל הסידורים לילדים. יפה. והוא התאקלם שם. חוקי, לא חוקי. במדינות האלה של המגרב, כן? בגלל השלטון הקולוניאלי הצרפתי, לחלק גדול מהם היה פעם יש זיקה, זאת אומרת, למוסלמים מאלג'יריה, יהודים התאזרחו, מוסלמים יכולים היו להתאקלם בצרפת. היה להם גם בצורה חוקית, בלי בעיות של ויזה. מי שטיפל אגב באלה של הבעייתיים מבחינת ויזה, היו אותן אגודות צדקה. אגב, שהקימו מנהל שלם של מאכערים, של רואי חשבון, של עורכי דין, חלק גדול מהם יהודים. מה נעשה? לא מפתיע, עוד מדבר על המנטליות המערבית ועל העיוורון מרצון בהקשר הזה, אבל בוא תמשיך את הסיפור. אבל זה מגמתי, שיהיו יהודים שיטפלו בתחומים האלה, בגלל שזה כאילו מנוגד. בסופו של דבר, התהליך הזה הלך והתפתח משנות ה-90 בצורה מדהימה. אם אנחנו מסתכלים על סטטיסטיקות של התגברות, או הצמיחה של ההגירה המוסלמית וההתיישבות באירופה במקרה הזה, אבל זה לא רק אירופה, שוב אני מדגיש את זה. זה גם בדרום אמריקה. בדרום אמריקה זה דו-ראשי. זה גם שיעי במעורבות איראנית וגם סוני. למה דווקא? למה שהיא מוצאים עניין דווקא בדרום אמריקה? טוב, פה בקטע הזה זה בגלל הסמים. מעניין. כן, שם הם הקימו... רגע, המקור העיקרי של אופיום בעולם, של פרק, זה אזור אפגניסטן. כן. הם שיעים שם? לא. זה לא שיעה. לא, הם סונים. הם סונים. יש שיעים שמנוגדים, אבל הרוב הוא סוני. אז זאת אומרת בעצם, הערוץ של העברת חומר הגלם לייצור הרואין בדרום אמריקה הוא איראני. אל תשכח שבשנים האלה, הרבה מאוד מהסמים הגיעו מקולומביה, ממשולש הגבולות של פרגוואי, ברזיל וארגנטינה. ובעצם הם מצאו שם, התחברו לצינור הזה, שבעצם הם ייחדו עסקים. כן. טוב, מעניין מאוד. אז זה לגבי השיעה. תראה, אני אגיד לך מה, אתה מדבר פה על תופעה שלא, אתה יודע, אנחנו הכרנו אותה, כי כל מי שמסתובב בערי אירופה, בארצות הברית, בצפון אמריקה, רואה מספר בלתי נתפס של מוסלמים שיש שם. הכל הוא למעשה ביטוי של מצד אחד היג'רה מודרנית מאורגנת כמו שאתה מתאר, מצד שני
תפיסה פרוגרסיבית שלוקה גם בעיר הפרעון, אבל גם באיזושהי השלכה. כלומר, גם בהיסטוריה הנוצרית יש את הצלבנות, שהיא המקבילה לג'יהאד והיא המקבילה להיג'רה, אבל העולם הנוצרי המודרני התנער ממנה, והוא חי בסרט שאם אנחנו התנערנו ממנה, אז בוודאי גם עקרונות המוסלמיים האלה התנערו ממנה, ולכן אנחנו יכולים לפתוח את שערינו כלפי מוסלמים, כי אנחנו עושים בזה מעשה הומני, אנחנו לא פותחים פתח למגמה לאומית, מדינית, או אפילו תיאולוגית. לא, הם גם הגדירו את זה. הם קראו לזה רב תרבותיות. כן. בתחילת הדרך, וזה אמצע שנות ה-90, תחילת שנות 2000, הם קראו את זה בעצם רב תרבותיות, לחבר את האוכלוסייה המוסלמית שמגיעה, התייחסו להם כאל עולים חדשים. כן, לא, יותר מזה. אבל עולים חדשים דלוקס. כן, זאת אומרת, ההבדל בין רב תרבותיות לבין כור ההיתוך, שזה היה יחסי ישראלי עולים חדשים, זה שהרוב בצרפת או בבריטניה, הולנד, מקבל עליו סממנים של המיעוט, כי זה הציווי הפרוגרסיבי. נכון. זה מרתק הסוגיה הזאת. האם אתה מכיר בתוך השיח של ההגירה בפוליטיקה האירופית, בפוליטיקה הצפון אמריקאית, מי שמעביר את המסר שלך ואומר, רבותיי, לא מדובר כאן באוסף של אינדיבידואלים זכאי רווחה ותמיכה וסעד, אלא מדובר בתנועה שבאה להרוס אותנו ואנחנו פותחים לתלתות. יש מי שאומר את זה? בוודאי. הפרוגרסיבים מכנים אותו הימין הקיצוני. חירט וילדרס, למשל, עם הנאום שהוא נשא בארצות הברית לפני 3 שבועות, ראית את זה? לא. תראה את זה, אני אשלח לך. נאום יוצא דופן. אם ניקח את מרי לפן, שאני לא אקרא לה היום ימין קיצוני, כי היא באיזושהי צורה פוליטית שינתה את התדמית של האבא שלה, למשל. ישנן תנועות קיצוניות באירופה, והן לא רק קיצוניות, הן ניאו-נאציות. היה את השחר הזהוב ביוון שיצא מחוץ לחוק, אבל עדיין היא ככה מתחת לפני השטח ובהיחווה פועלת. יש את התנועות בצרפת, יש תנועות בסקנדינביה, שדווקא אתמול הייתה צעדה מאוד גדולה שלהם, שהם ניאו-נאצים, אבל הם גם נגדנו. אבל בוא נשים את זה בצד, זאת אומרת, הרצון הזה של השמאל לחבר בין גורמים שיש בהם יסודות אנטישמיים, לבין ימין משכיל, מבוסס אידיאולוגית, מבוסס רעיונית, זה ניסיון של השמאל, אנחנו לא חלק מהשיח הזה, אני אפילו לא מנהל את הדיאלוג. אז זאת אומרת, יש גורמים בימין שניגשים לסוגיה שאתה תיארת, להיג'רה המודרנית, מתוך עיניים פקוחות, וכך הם מאתגרים את הנרטיב המרכזי, ועכשיו הם תפסו גם כוח בפרלמנט האירופי, שזה סימן מעודד. בואו נדבר רגע על ההשלכות של הדבר הזה עלינו. בעצם, אתה אומר, בסוף שנות ה-80, שתי המדינות הללו, עתירות המזומנים, קטר וסעודיה, אמרו, אנחנו עושים בצד רגע את הסוגיה הציונית, ואנחנו רואים כתוצאה מהיחס שלנו עם השמאל העולמי, שנשען על קולות המהגרים הללו, ותפס כוח מאוד מאוד דומיננטי, מחרסם את היסודות המדיניים של קיומה של מדינת ישראל, מהלך שהוא משלים את המהלך הצבאי שחמאס וחיזבאללה עושים. כן, אבל היום צריך כבר, כי לא עשינו את זה כרונולוגית, אבל צריך להוריד את סעודיה מהעניין. תסביר, מה קרה פתאום סעודיה ראתה את האור והחליטה להפסיק? אז ככה, סביב, אם אנחנו מדלגים בזמן, ועברנו תהליך מאוד מאוד מורכב באירופה, שמעבר להגירה, אנחנו מדברים גם על השתלטות, על נדל"נים, על חברות, על בנקים, על קתדרות באוניברסיטאות, על מה שאתה לא רוצה. כל דבר שזז שיש לו סמל לאומי, נרכש. ואפשר לקנות אותו בכסף. כן, ואפשר לקנות אותו בכסף, נרכש. קתדרה אי אפשר לקנות בכסף. כן. ואם אתה תורם, אז מלמדים מה שאתה רוצה, כי אם לא, אתה תיקח את הכסף. ואת זה אנחנו רואים בהפגנות בארצות הברית בצורה כל כך בולטת. כן. גם סמואל הנטינגטון, פרופסור סמואל הנטינגטון, וגם פרופסור מורי ורבי ברנרד לואיס, דיברו על הדברים האלה וכתבו ספרים על הנושאים האלה. עם המשפט המעניין ביותר בהקשר הזה, שאולי הוא לא רלוונטי לאור הסיפור שסיפרת, כותב סמואל הנטינגטון שהאסלאם צובע את גבולותיו בדם. שאם אנחנו רוצים בעצם להתחקות אחרי המלחמות בעולם, לסמן את גבולו של העולם הלא שקט, החל מנפילת מסך הברזל, אומר הנטינגטון, תחפשו את גבולותיו של האסלאם. אבל כאן אתה מדבר בעצם על מלחמה שאיננה, לפחות לא בשלבי הראשונים, מלחמה של דם. זה הג'יהאד הלבן, כך אני קורא לזה. זאת אומרת, מתמיכה בג'יהאד אדום, במלחמה בישראל, במדינות ערב שנלחמות בישראל, הם עברו לג'יהאד הלבן, לג'יהאד שקט. זה נמשך בערך 25 שנה, סביב 2015-2017. וכאן גם הם הרחיבו אותו. זאת אומרת, מקניית שכונות שלמות בערים הגדולות,
אם זה במלמו, אם זה בפריז, במרסיי, בליון. אני הייתי בפריז בשכונות שלהם, שזה טירוף, אף אחד לא נכנס לשם. כן. ועד הקמת מערכות מקבילות, תחומי חינוך, בריאות, דת, עבודה סוציאלית, חוגים, גם לילדים, גם לנשים. מערכת שלמה שהיא בעצם מדינה בתוך המדינות האלה בעולם. שוב, זה לא רק באירופה, ואנחנו שמים את הדגש באירופה, כי נדבר על הבחירות על הבחירות לאיחוד האירופי ועל הבחירות הפנימיות שעומדות להתקיים באירופה במדינות השונות. השינוי הגיע אחרי שהם הגיעו בעצם לאימפריה. מבחינה כלכלית אנחנו מדברים על סכומי עתק. זה, בין אם זה תיקח קבוצות כדורגל, קבוצות כדורסל, עם הסמלים. זה לא רק הסמלים, גם את האצטדיון הם בנו. מה זה האצטדיון? זה אדמה. ובעצם את, מרקס אנד ספנסר, חנות יוקרה, לא אוהב אותה, לא אוהב את לונדון בכלל, אבל חנות יוקרה שהיא סמל. אין אדם שמגיע ללונדון ולא הלך לחנות הזאת. כן. לא יודע אם לקנות, אבל לראות, כי זה סמל. קנו אותה. כן, והרבה מאוד סמלים נוספים, צריך לומר. באסלאם הסמליות היא מאוד מאוד חשובה, מאוד חשובה. אגב, זה לא רק באסלאם, אנחנו, אתה יודע, יש איזושהי מין ענווה מזויפת כזאת, כאילו אנחנו לא משפעים מלוגויים, הרב והשחץ מרתיע אותנו באסלאם, הרתיעה הזו לא קיימת, בעצם זה משהו שמניע בני אדם. אז תשמע, אתה ניגש עם התובנה הזו לחברה הישראלית. מה אתה מציע שאנחנו נפנים מזה עובר לעשייתם? בדרך שבה אנחנו מתנהלים מול הערבים שכנינו, ובדרך שבה אנחנו מתנהלים מול העולם המערבי. אני ברשותך רוצה שנייה לחזור על השינוי שחל בסעודיה. אוקיי. כי אם דיברתי נכון, שכחתי, נורא חשוב הנקודה הזאת. אם דיברתי על השינוי שחל מג'יהאד אדום לג'יהאד לבן, היום אנחנו חוזרים למעין שקט, וזה בעקבות עלייתו של מוחמד בן סלמן. 2015 הוא מונה לשר הגנה, כשר הגנה הוא למד הרבה, אדם מדהים. אני בהחלט יכול לקרוא לו רפורמטור. אם הוא לא היה בסעודיה, לדעתי הוא לא היה לובש גלביה. הוא היה הולך על אזרחי. כן. ההתקדמות שלו במשך שנתיים למד מהאבא והתקדם. מונה ליורש העצר ב-2017, ופה בעצם מתחיל השינוי. פה מתחיל השינוי של סעודיה, שבמידה רבה מושכת את ידה מכל מה שקשור בג'יהאד העולמי. ובעצם פונה לדרך דיפלומטית, שיש לזה סיבה כמובן. אחת הסיבות היא איראן, העיקרית בעצם, הסיבה העיקרית. אבל הוא מבין את העולם אחרת ממה הוותיקים הסעודים בשושלת לא הבינו. ובעצם היו דוגמטיים. אז זהו, אתה אומר דוגמטיים. השאלה היא, האם אתה באמת רואה כאן התרופפות דתית אצל MBS, או שאנחנו מדברים על גישה אחרת להשגת אותה מטרה דתית. כלומר, עד 2015 אפשר היה לומר שדרך הג'יהאד הלבן היא הדרך האופטימלית להשיג את השליטה האסלאמית בעולם, ועכשיו, באופן מוחלט או באופן זמני, אומר מוחמד בן סלמן, צריך לעבור לכלים יותר דיפלומטיים, לתפוס איזשהו פור ולחזור לאסלאם לבן או לג'יהאד לבן או אדום בשלב מאוחר יותר. השאלה למי אתה מפנה אותו היום? לך. לא, למי הוא מפנה אותו היום? בטח חלו שינויים אדירים. ההתחזקות האדירה של איראן בעצם הכניסה אותו לכיוונים אחרים, מי האויב שלי. היום האויב שלו העיקרי זה איראן. אני בתחילה כשנתתי את ההרצאות האלה אמרתי שזה לא כל כך נורא אם לאיראן תהיה פצצה גרעינית. כי את הראשונה היא לא תפיל על המערב, לא על ישראל ולא על המערב. הראשונה היא תפיל על סעודיה. חתיכת סיכון אתה לוקח על עצמך, מעניין. היא תפיל על סעודיה. בגלל המאבק בין הסונה לשיעה, שזה מאבק דמים שלא נפטר ולא ייפטר לעולם. אבל אם אתה מדבר, אז זהו, השאלה אם הוא באמת לא ייפטר לעולם. לעולם הוא לא ייפטר. כל עוד לא תהיה נקמת דם. כל עוד לא יוחזרו הזכויות לעלי אבן אבי טלב. וואלה, טוב, אוקיי, זה מעניין, כי אפשר היה לומר, ואולי זו הסתכלות מערבית, מה שאני אומר כרגע, שהדבר היחיד שמאחד את הסונה והשיעה, באופן כללי, אולי ההתנהגות של איחוד האמירויות בשנים האחרונות קצת מערערת את זה, זה השנאה לישראל.
כלומר, הסכסוך ביניהם הוא קיים, הוא בוער, הוא מבעבע, אבל הוא בעצימות נמוכה יותר מהסכסוך כלפי ישראל, ואם איראן, אם השיעה, רוצה לתפוס את ההנהגה, שתעשה את הצעד האולטימטיבי ותפיל את הפצצה על ישראל, ובעצם ככה היא תהפוך לחזקה יותר, למקורבת יותר לרצון האל מאשר הסונה, ותמשוך אליה אולי גם סעודים רבים. אני לא יודע, יכול להיות ששוב, אני עושה פה השלכות... לא, זאת ראייה מחשבתית, מערבית. שוב, המאבק בתוך האסלאם הוא מאבק שילך ויחריף. כן. כל הדיבורים האלה על שיחות בין מדינות סוניות לאיראן, זה דיבורים כלפי חוץ. בפועל, לא יקרה מזה דבר. אני רואה היום, אני עוקב אחרי החאג' בסעודיה, עלייה לרגל, ואני ככה מסתכל ורואה את כוחות הביטחון הסעודיים, איך הם שומרים על מאות האלפים של עולי הרגל האיראנים. חוששים מהם. לאורך שנים היו תקריות עם אלפי הרוגים במהלך חאג'. הפעם בינתיים זה שקט, אבל אני רואה את הכוחות בשידורים, אני רואה את הכוחות, וזה פשוט מטורף. לאן זה, מבחינת העולם, אין כאן עניין של... לסיום, לאן זה לוקח אותנו ולאן העולם? תראה, לאן זה לוקח אותנו? אז אני רוצה בעצם לחזור לאירופה. אנחנו צריכים להיות חכמים עם אירופה היום. אירופה הולכת לעבור שינוי. שינוי פוליטי בכל אחת מהמדינות האלה. עצם זה שמקרון בצרפת הכריז על בחירות מיד, ודקה אחריו ראש ממשלת בלגיה שהתחיל לבכות על הליצן הזה. זה בעצם סימן שאירופה הולכת ימינה. כן. כמה ימינה היא תלך? אני לא יודע. זה קשה להעריך, אבל אם אנחנו לוקחים את הבחירות בהולנד, שבעצם היא המדינה המערב אירופאית הראשונה שבה תנועה כזאת ימנית עלתה לשלטון, אבל היא לא עלתה עם רוב והיה לה קשיים מאוד מאוד גדולים להקים קואליציה, בסופו של דבר הצליחו. אז אנחנו בתחילתו של תהליך שאירופה עומדת ללכת ימינה ואולי להתגונן מפני הפשיטה המוסלמית על אדמתה. כן. מה יכול להיות מזה? אי אפשר לנבות, אבל אלים בוודאות זה יהיה. משום שהאלימות באירופה מהצד המוסלמי קיימת. היא בלתי נמנעת. לא, היא קיימת. היא לא עולה לכותרות מתוך האינטרסים של השלטונות במדינות השונים. אז זהו, זה סיום נזכיר את החיץ שבין לפן מצד אחד לבין אלטרנטיבה לגרמניה מצד שני, שהוקעה בתור מפלגה יותר קיצונית ובלתי לגיטימית גם בעיני הימין המתון. למה? בגלל שהיא קוראת לטרנספר לרבות של מהגרים חוקיים שנקלטו כאזרחים, ובעצם להחזיר לאחור את מדיניות ההגירה. זה כרגע הוויכוח בין הימין לימין הקיצוני באירופה, שהוא בעצם עוסק בתגובה האירופית הנכונה לסוגיה הזו. ירון אלקלעי, היה מרתק ולא מספיק ארוך, אבל אנחנו צריכים לסיים את השיחה הזו. אני אגיד לך תודה רבה על התובנות הללו, ואנחנו נערך אותך שוב ונמשיך בפעם אחרת. תודה רבה. בכיף. תודה. ותודה גם לכם, צופות וצופים יקרים שהייתם איתנו. אנחנו נזכיר לכם שאם אתם רוצים להיחשף לתכנים מרתקים נוספים כמו זה, קודם כל, אתם יודעים איפה למצוא את ספריית התכנים שלנו, אתם יודעים גם איך להירשם למנויים. אגב, אתם יודעים שבסוף השבוע האחרון סוף סוף עברנו את 100,000 המנויים ביוטיוב, זה מרגש, לא ציינו את זה מספיק בשידור היום. מכל מקום, אז זאת הדרך להגיע לתכנים נוספים, וכדי שאנחנו נוכל לייצר תכנים נוספים, תלחצו על הקישור למטה ותתמכו בערוץ טוב, כדי שנוכל לעשות עוד ועוד מכל הטוב הזה. תודה רבה שהייתם איתנו, ועד הפעם הבאה. תודה ולהתראות. האויב הגדול, השטן מטהרן, ציר הרשע. אנחנו מכירים אותם דרך התקשורת השטחית מהסיסמאות הנבובות. אבל מאחורי כל אלה מסתתרת מעצמה עם היסטוריה מרתקת, תרבות ותפיסת עולם שאף אחד לא טרח ללמד אתכם. ערוץ טוב גאה מאוד להציג את סודות איראן. קורס מרתק ומעמיק עם טובי המומחים בישראל. 12 פרקים מאלפים בהנחיית אלעזר שטורם, עם אליהו יוסיאן, פרופסור דוד פסיג, דוקטור תמר אילם והפרופסור מאיר ליטבק ואחרים. לרכישה עכשיו בקישור כאן מתחת לנגן.